ולפני שנתחיל לדבר עם איתן גינזבורג, אני רוצה להראות לך, חבר הכנסת גינזבורג, עוד כמה דברים משמעותיים שאמר אתמול גדעון סער אצל רינה מצליח. בוא נראה ביחד. העזיבה שלי היא הבעת אי אמון בנתניהו, במה שהוא עושה לליכוד ולמדינה. אין שום סיכוי שאני עושה את כל הדרך הזאת כדי להאריך את כהונתו של מי שממילא יש לו תקופת הכהונה הכי ארוכה בתולדות מדינת ישראל. לכן אני אומר בצורה הכי ברורה, כדי שאף צופה לא תהיה לו אשליה ולא אוכל לבוא אליי בטענות. מי שרוצה שנתניהו ימשיך להיות ראש הממשלה, אני מבקש שלא יצביע בשבילי. מי שרוצה להחליף את השלטון במדינת ישראל ומאמין שהמדינה היום לא בדרך הנכונה וצריך עתיד אחר, אני מבקש את קולו. כן, זה היה גדעון סער בדברים מאוד מאוד ברורים אתמול, שלא משתמעים לשני פנים, מאוד נשאל שאלה, ענה על השאלה, בלי להסתבך. זה לא קצת מדאיג אתכם, כל מה שקורה כרגע עם גדעון סער? מלא זה מדאיג את הליכוד, אבל אתכם זה לא מדאיג? לא, אנחנו מודאגים בעיקר מה שקורה במדינה. ואנחנו מצאים היום בסיטואציה שבה הממשלה באמת לא מתפקדת, שאין תקציב מדינה, שראש הממשלה מקיים את כל סדר היום על פי האינטרסים האישיים והפוליטיים שלו, כשאנחנו רוצים לשרת אזרחי ישראל. עכשיו אני יודע שיש הרבה כעס עלינו ושיש אכזבה מאיתנו, אבל בסוף קיבלנו החלטה משמעותית, מנהיגותית, אחראית, לקטוע משבר פוליטי עמוק של שלוש מערכות בחירות, להתכנס לתוך מצב שבו אנחנו משפיעים בתוך ממשלה, ולנסות לשרת אזרחי המדינה מתוך המקום של, שבו מתקבלות ההחלטות. לצערנו, השותף שיקר לאזרחים בפרצוף, שיקר לנו, וממשיך להתנהל כמו שאנחנו מתנהלים היום, ורואים את זה במדינה. אבל אתה יודע, זה בסוף, כמו שאמר פה ישראל, יש פה איזשהו פתאום שינוי בגושים, משהו שאנחנו היינו רגילים אליו מאוד מאוד בבירור, כי בסופו של דבר אמרו לנו, אל תסתכלו על מנדטים, תסתכלו על גושים. בסוף אנחנו רואים פה שינוי של גושים, שגם אם אנחנו מדברים על כחול לבן שהייתה סוג של אלטרנטיבת מרכז, זה כבר לא מרכז. כחול לבן אנחנו רואים לאן היא יורדת בסקרים. אנחנו רואים בכלל את השיפט של מה שגדעון סער עושה. זה נראה שבחירות לא משתלמות לכם כרגע בשום צורה. שהיא גם ראיתי איזושהי הודעה שככל הנראה בני גנץ שלח לחברים, לחברי כחול לבן אתמול, שהיחיד שמנהל בעצם מסע ומתן והיחיד שאומר מה שקורה בימים הבאים זהו, והוא עדיין עומד על דעתו עם מה שהוא חושב עם נתניהו, ושכרגע שום דבר מאחורי הקלעים לא מתקיים. אבל בוא נודע על האמת, בשבילכם בחירות כרגע זה אסון. אנחנו לא מדדים את המהלכים שלנו לפי מצבנו בסקרים. לא עשינו זה כשהרכבנו את הממשלה הזאת, ושלמנו זה מחיר כבד, פוליטי, את יודעת את זה, הצופים יודעים את זה, אבל עשינו החלטה שחשבנו שבעת ההיא, החלטה הנכונה והאחראית ביותר לישראל, עם כל הקושי שהיה בזה, והיה המון קושי, לכולנו, לא הייתה החלטה קלה. וגם היום, ההחלטות שאנחנו מקבלים, הן לא לפי הסקרים. והסקרים, את יודעת, אתם יכולים להיום, תראי, בנט היה שבוע שעבר 20 בסקרים, פתאום בידיעות השבוע היה ב-12 בסקרים. הדברים משתנים, ואף אחד לא יודע איך הם יהיו בעוד 3 חודשים בבחירות. מה שברור לנו, א', שהגושים, גוש הימין, שהיה בלוק ימין, ועל זה דיברנו 3 מערכות בחירות, התפרק. אגב, התפרק בגלל כניסתה של כחול לבן לממשלה. כשימינה נשארו בחוץ, אנחנו רואים מה קורה בתוך הליכוד, אז גם גוש הימין מתפרק, ואני מניח שגם הגוש מרכז והגוש שמאל ידעו להתארגן לקראת הבחירות. אבל זה לא רק שהוא לא באמת, בוא נודע על האמת, על האמת, הוא לא ממש התפרק. כי החרדים בסופו של דבר, הם כבר, בוא נגיד, גילו את מקומם. ומקומם כנראה הטבעי נמצא בימין, ומשם הם לא יזוזו, כשזה 16 מנדטים שהם בלוק. אלא אם כן אתה אומר לי, יש דברים, כי אריה דרי לא ממש עמד במילה שלו כלפי בני גנץ בכל מקרה. אם אני עכשיו על תקן פרשן ולא תקן פוליטיקאי, אז אני חושב שהחרדים היום נמצאים במקום של הברית עם ביבי. אבל כשיהיה מנהיג אחר לימין, ככל שיהיה מנהיג אחר לימין, אני לא בטוח איפה יהיו החרדים. לכן אני חושב שבסוף גוש הימין, שהיה מאוד מאוד, כמעט אפילו סגד לביבי, חתמנו מכתבי נאמנות, 3 מערכות בחירות, אני לא בטוח שזה קרה עכשיו. אנחנו רואים 2 מפלגות שכבר לא רצות עם ביבי, גם עם החרדים העסק לא עובד בצורה מלאה, וכן לא הייתי שם את כל הג'יטונים במקום הזה, אבל אני אומר, בוא נסיים פה את המקום הפרשני שלי, אני עכשיו פוליטיקאי. במקום הפוליטיקאי. אני רוצה להראות לך את תוצאות משאל קולות הגולשים שלנו, והפעם, האם אתם תומכים בהליכה מיידית לבחירות? בוא נראה מה חושבים הצופים שלנו. כן, הצופים שלנו, 84% מהצופים שלנו חושבים שכן, כן צריך ללכת לבחירות, ו-16% חושבים שלא.
אבל בוא נודע על האמת, כלכלית, זה אסון למדינה ללכת כרגע לבחירות. או שיותר אסון להמשיך להישאר עם הממשלה הזאת. אני אומר את זה כך. בחירות זה לא ערך היום. היינו בבחירות, שלוש מערכות בחירות. בחירות צריכות להתקיים אחת לארבע שנים. כך עובדת דמוקרטיה מתוקנת. ולא כשהמצב הפוליטי לא נעים, אז הולכים לבחירות. אבל המצב הפוליטי עכשיו הוא באמת בעייתי מאוד. ובסיטואציה שבה הממשלה לא מתפקדת, כי בחירות צריכות לבחור את מנהיגי העם, הם צריכים להרכיב את הממשלה. הממשלה צריכה לתפקד ארבע שנים. אבל בסיטואציה שבה הממשלה לא מתפקדת, שאין תוכנית עבודה לשנה הבאה, אין תקציב מדינה, יש חוסר התייחסות לכל מה שקורה מסביב, וכל מה שמנהל את ראש הממשלה זה המשפט שלו, והעניינים הפוליטיים שלו, ההישרדותיים שלו, ככה אי אפשר להמשיך להתנהל. אבל אתם לא ידעתם את זה? רגע, שנייה. מה, אתם לא ידעתם את זה כשנכנסתם? זה כאילו קצת להתאמם עכשיו. תכף נגיע לזה. לא, אני ממש לא מתאמן, מאוד מאוד מפוקח. אז רק לשאלה שלך, האם בחירות או לא בחירות, אנחנו לא רוצים בחירות. כחול לבן לא רוצים בחירות, ולא בגלל הסקרים. אנחנו לא רוצים בחירות כי זה לא נכון עכשיו בחירות. לא קורונה, כלכלי, אמרת מיליארדים, זה באמת הרבה מאוד כסף. אני יושב בוועד בחירות מרכזית, התחלנו להיערך לבחירות הבאות. בחירות אחרות, קלפיות שונות, המון מזכירים, חולי קורונה מצביעים, זה אירוע אחר ויקר. אבל בצד השני יש את הממשלה שמתפקדת. ואם אפשר לקיים מצב שבו, אז ככה, אם אפשר לקיים מצב שבו הממשלה תפקד, אני בעד שהממשלה תמשיך לתפקד עם כל הקושי שבה. Okay. אבל אם אין תקציב, ואין תוכנית עבודה, ונגזר לנו ללכת לבחירות, כי ביבי מושך לבחירות, כי הוא לא רוצה להעביר תקציב באמת. הוא רוצה להגיע למרץ, שבו יהיה חיסון, ואז יצא לי תקציב מתי שנוח לו, לבחירות מתי שנוח לו, לא יעביר תקציב, ואז נגיע למקומות אחרים. לכן, באלטרנטיבה הזאת שבין אין תקציב לבין בחירות, אני מעדיף בחירות. אני מעדיף שיהיה תקציב, שהממשלה תמשיך להתקיים עם כל הקושי שבה, אבל... תן לי את האופציה האמצעית. זאת אומרת שבו אפשר להקים ממשלה חלופית עם אי אמון קונסטרוקטיבי. אין, אין, זו ממשלה, זו אופציה לא קיימת. עכשיו, את יודעת מה הנושאים? בוא נדבר על זה. בוא נדבר על האופציה הזאת. הרי אנחנו לא רצינו לשבת עם נתניהו. אנחנו לא באנו לכנסת כדי לשרת את נתניהו. אנחנו באנו לשרת את אזרחי ישראל. וכשראינו, אחרי שלוש מערכות בחירות, משבר פוליטי אדיר, משטרי אפילו, במדינה, הבנו שאין ברירה, ולכן החלטנו להרכיב ממשלה עם נתניהו, למרות שלא האמנו. אבל מה היה ביסוד הקמת הממשלה הזאת? חילופי שלטון. אנחנו הרכבנו ממשלה, שאחרי שנה וחצי, בני גנץ היה אמור להיות בראש ממשלה. ולכן, אנחנו למהלך הזה, רק שנייה אחת. לגבי הממשלה החלופית, אם הייתה אפשרות להקים ממשלה חלופית אחרי הבחירות השלישיות, אנחנו הראשונים שהיינו רוצים בזה. לשם חיוונו. לא הייתה אפשרות, לא היו ידיים, צריך 61 ידיים שהצביעו בעד. לא, זה לא היה לכם אפשרות עם תמיכה של המשותפת? אורלי לוי לא הסכימה, הנדל והאוזר לא הסכימו, ולא היה 61, מה לעשות? זו האמת. עם כל התוכניות לא היו 61, וגם היום עושים. האלטרנטיבה השלישית שאמרת, אין היום בכנסת התכנות להקמת ממשלה אחרת, ממשלה הזאת. איך אני יודע? בוגי אלון, כשהוא ישב פה, בסופו של דבר, אמר שמי שלא רצה, זה אתם. אני מציע, ובני גנץ אמר בקולו, אם תביאו אפשרות להקים ממשלה חלופית, אנחנו שם. תביאו. מישהו הביא, כל שבוע מעלים אי אמון בכנסת. כל אי אמון אגב, כל אי אמון הוא אי אמון קונסטרוקטיבי, כי אין דבר כזה להיות אי אמון שהוא לא קונסטרוקטיבי. אין פעם אחת שהביאו באמת ממשלה אפשרית להקמה. בנט מסרב להיכנס לממשלה בתמיכת המשותפת. יש, אצלנו בכחול לבן, אוזר ואינדן, אנחנו רודים מהעמדתם. אין קונסטלציה של 61. אם יש, תבואו ותציגו אותה. אתה יודע, מה עמדתם כרגע של האוזר והנדל, אתה בטח פוגש אותם ואתה מדבר איתם, מה עמדתם כרגע על הרומן שנרקם בין עבאס, בין מנסור עבאס לבין נתניהו? אני לא יודע, אני מודה שלא דיברת איתם על הנושא הזה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על ראש התנועה, יושב ראש התנועה האסלאמית הצפונית במדינת ישראל, לא עכשיו מישהו אחר, מישהו שמתנגד להרבה מאוד דברים, שאולי האוזר והנדל לא ממש מסכימים להם, אז איך זה עובד כן כרגע? אין לי תשובה, אין לי תשובה טובה. אבל מבחינתם, לפחות מה שהם אמרו בעבר, הם לא מוכנים שממשלת ישראל תתמך על ידי הרשימה המשותפת, בעיקר בעלת אגב, זה בעיקר מה שמפריע להם. א', ב', הם חושבים שגם הקמתה של ממשלה חלופית, אחרי זה, תתקשה לתפקד, כי כל הצבעה תצטרך את התמיכה של המשותפת, יהיו לזה מחירים. עכשיו, אני לא מכנס אם הם צודקים או לא צודקים, אבל עובדתית, אי אפשר להכיר ממשלה כזאת. אתם לא יודעת, אני חייבת לשאול אותך עכשיו, באמת, שתי שאלות.
אתם לא ידעתם את זה כשהם ישבו איתכם בתוך המפלגה הזאת, או כשהם היו בפנים, לא היה לכם מושג שזו יהיה עמדתם. ושתיים, באמת לא ידעתם שזה הפרטנר שאתם נכנסים איתו? א', ידענו. זאת אומרת, לא ידעתם שנתניהו לא מסוגל לעמוד במילה, לניר ברקת הוא לא עמד במילה. שהוא הציע לו להיות שר האוצר של מדינת ישראל. והוא לא האחרון שבאים. והוא לא עמד במילתו כלפי ניר ברקת, כלפי אנשים שהוא עובד איתם. שהוא יעמוד במילתו כלפי מי שהוא ישווה אותו, זה או טיבי או ביבי, זה אתה יודע מה? ולכן עשינו בהסכם הקואליציוני הסכם שהוא דבר ראשון פריטטי. ניסינו להגן אותו כמה שניתן בחוק. חוקקנו חוק כדי לאפשר את הדבר הזה. קבלנו סנקציות בחוק. מה קורה? למה הוא לא מצביע בעד פיזור הכנסת? את יודעת למה הוא לא מצביע בעד פיזור הכנסת? למה? כי הוא מצביע בעד פיזור הכנסת, בני גנץ הופך אותו ראש ממשלה. על פי החוק. ולכן שמנו סנקציות, והיום הוא מתנהל בכל מיני תרגילים פוליטיים. לא באנו לשרת נתניהו. נתניהו הוא לא הקאפ אוף טיף שלי. אני חושב שלא צריך להיות ראש ממשלה כתב אישום. זה לא ראוי. אבל הקונסטלציה שהייתה בחודש מאי לא הייתה ברירה אחרת, אלא בחירות רביעיות. עכשיו, יש כאלה מהצופים שגידו, היינו צריכים ללכת לבחירות רביעיות. אני חושב שאז זה היה חוסר אחריות. ללכת לבחירות רביעיות, בהתחלתה של הקורונה, אבל... משבר כלכלי, איתן... שלא הכרנו את הקורונה כמו היום, חוסר אחריות איתן, יקירי, עם משבר פוליטי. במה שונה המצב היום? אני לא אומר שהוא שונה. במה הוא שונה? מתווה ואין, ותרבות ואין, ועבודה, מצבנו בחירה. והקורונה, אוקיי, הנה אנחנו על סף חיסון, רגע שנייה נבין מה קורה. אני אגיד לך במה זה שונה. נתניהו מקבל קרדיט מלא על שלושה הסכמי נורמליזציה שהוא משיג, ללא ידיעתכם דרך אגב, כי בעצם גבי אשכנזי אומר שהוא שומע על ההסכם עם מרוקו כשהוא נמצא מהאנשים בארצות הברית. כי באופן הזה אתם לא סופרים אתכם, לא רואים אתכם, אתם כאילו בגדר נעלם. אולי, אולי, אולי אפשר להגיד שהמהלך הכי משמעותי שנעשה, זה היה בוועדה לבחירת שופטים, שניסנקורן עמד על הרגליים האחוריות ואמר, לא אצלי. עוד כמה נקודות, למה כן חשוב שנכנסנו. אנחנו מחזיקים בחצי מהממשלה הזאת. בוא נגיד את האמת. חצי מהמשרדים האמיתיים אגב, לא המוצאים. חצי מהמשרדים בידינו. בהם, משרד המשפטים, תארי לך שהיום במשרד המשפטים היה יושב אמיר אוחנה. להזכיר לך, כשאמיר אוחנה היה שר משפטים, בתי המשפט הסגרו. המשפט נדחה. זה לא קורה היום. ממנים שופטים. יש שר ביטחון, שר חוץ, בני גנץ, גבי אשכנזי. נכון, לא מדווחים את זה לנתניהו, אבל הם עצו את הסיפוח. והם אפשרו את כל הנורמליזציה הזאת. הרי אם היה סיפוח, לא היה נורמליזציה. לא, הוא לא סיפח כלום בו. נתניהו במשך כל שנותיו לא סיפח בסוף שום דבר. לוסי, מכיוון שאני... אנחנו יודעים, הרי אנחנו מכירים את האידיאולוגיה של נתניהו. הייתי בסוד העניינים, והדבר הזה היה קרוב, מאוד מאוד קרוב, באמת קרוב לסיפוח. וההתערבות של בני גנץ וגבי אשכנזי מנעו את הסיפוח, בשיח שלהם מול הבית הלבן באופן ישיר. וגם דרך אגב, אני לא חושבת שהסיפוח זה העניין שמעניין את אזרחי מדינת ישראל. לא, זה נכון, אבל זה מה שעשינו. אתם יודעים שזה לא מעניין את אזרחי מדינת ישראל. וזה מה שאפשר את ההסכמים לנורמליזציה, זה היה זה או זה. אנחנו נמצאים מחזיקים בתרבות, מחזיקים בהרבה מאוד דברים. מזכיר לך מה היה פה אם לא היינו. ולכן, שאלת מה יצא מזה, זה מה שיצא מזה. הייתה אפשרות שבני גנץ יהיה ראש ממשלה. זה מעט בעינייך? בעיניי לא. תארי לך שעכשיו, בעוד שנה, בני גנץ היה צריך להיות ראש ממשלה. אם ראש הממשלה היה עומד בהסכם הקואליציוני, זה מה שהיה קורה בעוד שנה. אני לא חושב שמישהו מהצופים היה מתנגד לזה, שביבי היה מוחלף. אנחנו באנו להסכם הזה כדי להחליף את השלטון, כדי לדאוג שיהיו חילופי שלטון, והגענו לזה בחוק. הוא מצא את התרגילים שלו ועשה את מה שהוא עשה, אבל הכוונות שלנו היו מתוך מקום להחליף שלטון, לתת לו תקופה של שנה וחצי עם פאק תוקף, ואז הגיע גנץ, אבל הגענו לסיטואציה שהגענו, ולכן, אם היינו יודעים את זה בחודש מאי, אף אחד לא ידע. אבל אנחנו באנו מתוך כוונות אמיתיות, ובעיקר מתוך אחריות, שמשבר כלכלי ובריאותי, שאף אחד בחודש מאי לא ידע על הקורונה, מה שאנחנו יודעים היום. אתם לא קצת מרגישים שבמידה מסוימת, עם המהלך הזה שעשיתם בכניסה לממשלה של... נתניהו, ראש ממשלה שיש לו כתב אישום. רק אני אתקן אותך, זה לא ממשלה של נתניהו, זה ממשלה משותפת, שחציה כחול לבן, חציה גוש הליכוד. אז אתם לא חושבים שבמהלך הזה... אנחנו הרכבנו ביחד את הממשלה הזאת. אני הולכת איתך, אוקיי? אז הרכבתם ביחד את הממשלה הזאת, אני לא אתווכח איתך על הטרמינולוגיה, אבל אתה לא חושב שבמהלך הזה, אחרי שבמשך מערכת בחירות שלמה, כולכם ללא יוצא מן הכלל. אמרתם, אנחנו לא יושבים עם ראש ממשלה תחת כתבי אישום. אנחנו לא מוכנים לשבת בממשלה של נתניהו. אנחנו לא מוכנים, הבן אדם הזה דואג אך ורק לאינטרסים שלו. אתם לא חושבים שהיום, בסופו של דבר, חלק מאי הבעת האמון של הציבור,
גם בפוליטיקה וגם במוסדות המדינה וגם בכל מה שקורה, גם בכל שקשור לקורונה, זה לא במידה מסוימת גם נובע מההפרה המאוד בוטה שלכם כלפי הציבור? כן, אני חושב שחלק מהחוסר האמון, אני מניח שזה בגלל מה שהיה. אבל כשאנחנו מקבלים החלטה בהנהגה, אי אפשר להתעלות כל הזמן רק בדברים שאנחנו אומרים, צריכים להתכתב עם המציאות. כשאנחנו סיימנו את הבחירות האלו, מזכיר לך, היום של הבחירות היו 3,000 חולי קורונה בישראל. התחילה הקורונה. הנגיף הסיני, לא ידעו מה זה, הקימו אוהל כזה איזוטרי, הצביעו אנשים, שמו חליפות מיוחדות, לא ידעו איך להתמודד עם זה. הגענו לחודש מאי, משבר כלכלי עמוק, סגר, בכל המדינה לא עבדו, משבר בריאותי שלא ידעו איך להתמודד איתו. באנו, אמרנו, אנחנו מאמינים שלא צריך להיות מראש ממשלה עם כתב אישום, אנחנו לא רוצים לשבת איתו. אבל שאלנו שם, אוקיי, אבל מה האלטרנטיבה? יש ממשלה אחרת? אין. מה האלטרנטיבה? לא לטפל בקורונה, במשבר הכלכלי? מי יעשה את זה? נשאיר את זה לנתניהו? נשאיר את זה לליכוד? אבל מה שקרה שם באותו חדה, אתה יודע, אבל מה שקרה שם באותו יום, הרי עד היום אתה אומר לי כאילו 61, כל מה שאת אומרת זה הכל בדיעבד. כן, אבל גם זה הכל בדיעבד בעקבות דברים שנאמרו, הרי אתה יודע, גם מאיר כהן ישב פה ואמר, אנחנו ידענו שאני בעצם הולך להיות יושב ראש הכנסת, ופתאום בני גנץ נכנס ואומר לו, אין יושב ראש הכנסת, אתה לא, אני הולך להיות יושב ראש הכנסת, נגמר הסיפור. זאת אומרת, כל הסיפור, כל ההתנהלות הייתה לא מובנת לאף אחד מהצדדים. בני גנץ. זה היה נראה, ואני אגיד לך מה, גם זה נאמר, גם על ידי יאיר לפיד, וגם על ידי בוגי יעלון, וגם על ידי הרבה מאוד אנשים שישבו כאן מהאופוזיציה היום, שבני וגבי קרסו כמו מגדל קלפים. זה קשקוש, וזה ספינים של יש עתיד. מה שהיה שם זה מאוד מאוד פשוט. דבר שמולג את האמת. בוגי ויאיר לפיד כבר היו חתומים על הסכם עוד לפני ההחלטה של בני גנץ לגבי יושב ראש הכנסת, תכף ניגע בזה, על פירוק כחול לבן. היום יודעים את זה, המסמך הזה התפרסם. היה הסכם לפני כל הסיפור הזה. הם היו כבר חתומים, הכינו את זה מראש, כי תוכנית מגירה. שתיים, בני גנץ אמר למאיר כהן, אני רוצה שתהיה יושב ראש הכנסת, אני הצהרתי על זה, אבל אני נמצא כרגע במסע ומתן, המנדט אצלי מטעם נשיא המדינה. אני מבקש, אחרי שאמרנו ליולי אדלשטיין, תזיז אותו צידה, אנחנו רוצים למנות יושב ראש מטעמנו, ובני גנץ היה בעיצומו של מסע ומתן, הוא ביקש לקחת אליו את הכוח כדי להמשיך את המסע ומתן, כי הבנו מה יש עתיד הולכים לעשות. ולכן, מכיוון שהמנדט היה אצל בני גנץ, ברגע שהוא עשה את זה, מה שקרה... אתם הבנתם מה יש עתיד עומדים לעשות, או גם אתם ידעתם מה אתם הולכים לעשות? לא, לא ידענו. זאת אומרת, זה היה נראה לי אי אמון משני הצדדים. לא, אני אגיד לך מה היה. היה מסע ומתן. המנדט היה אצל גנץ, הוא היה צריך לנהל מסע ומתן עם כל הסיעות, היינו כחול לבן הגדולה. ביום שבני גנץ אמר, אני ראש כחול לבן, אני המנהיג של המחנה הזה, אני מבקש עכשיו את הכוח אליי, אני מבקש להיות יושב ראש הכנסת כדי להמשיך את המסע ומתן. אם בסוף אני אגיע להסכם שלא מקובל עליכם, תפרשו, תעשו מה שאתם רוצים, אבל תנו לי לפחות את האפשרות שכל הכלים יהיו אצלי בתור מי שמנהל את המסע ומתן. מה שהם עשו באותו יום... תקשיב, אני חושבת שבסופו של דבר... לוסי, רק לשם ההיסטוריה. כן, בטח. מה שהם עשו באותו יום, אחרי שבני גנץ אמר שהוא מבקש להיות, הוא יושב ראש כך, הוא לא התמודד להיות כנסת כדי להיות יושב ראש הכנסת. הוא ביקש את זה כפיקדון, עד שיסיים את המסע ומתן, הם באותו יום עזבו את קבוצת הוואטסאפ של כחול לבן, וביקשו, וכבר הגישו את הבקשה האוטומטית שכבר הייתה מוכנה, לוועדת הכנסת להתפלג בכחול לבן. הם אלה שעזבו אותנו. בזמן שהיינו במסע ומתן, אם היינו מגיעים למסע ומתן עם הליכוד, כשהיינו גדולים, אולי הם התוצאות היו אחרות, אני לא יודע, אי אפשר לדעת עד היום. אבל כל האמירה הזאת, שהם קרסו, ובזמן האמת, אבל תקשיב, ברגע שאתה אומר שאני לא נכנס למסע ומתן עם נתניהו בשום צורה, ואתה מחליט שאתה נכנס למסע ומתן עם נתניהו, אתה מפר את ההבטחה הבסיסית שלך. כן, את ההבטחה הבסיסית שלך לבוחרים שלך. לוסי, בבחירות השניות, היה בני גנץ היה במסע ומתן עם נתניהו? לא. התשובה היא כן. התשובה היא שהיה במסע ומתן עם נתניהו. נתניהו קיבל את הזכות להקים ממשלה, נכשל בה, העבירו את זה לבני גנץ הנשיא, והיה למשך חודש מסע ומתן, שבו יש עתיד וכחול לבן, ביחד הקימו, עשו מסע ומתן. בסוף לא הבשיל, אבל היה מסע ומתן. בבחירות השלישיות... אבל הוא לא הסכים שנתניהו יהיה ראש ממשלה. בבחירות השלישיות... הוא לא הסכים שנתניהו יהיה ראש ממשלה בשום צורה. בבחירות השלישיות... הם אמרו, כן, אנחנו ניכנס למסע ומתן, כל עוד נתניהו לא ראש ממשלה. בבחירות השלישיות... וגם דרך אגב, בבחירות השלישיות, להזכירך, בגלל העניין של הרוטציה, ושאנשים אמרו, רגע, איך זה יעבוד, ויאיר לפיד, וכל הבלגן, בבחירות השלישיות כבר ויתר יאיר לפיד על הרוטציה. לוסי, את מבלבלת בזמני ההיסטוריה. בבחירות השלישיות, בני גנץ קיבל ראשון את המסע ומתן. נכון. באמצע המסע ומתן, יש עתיד פרשו.
הם פרשו ברגע אבל לא על זה אני מדברת איתך על מה קרה בין לבין בין השני לשלישי. לא, כל מה שרוצה לומר, כל מה שרוצה לומר לך, שבחירות השניות עשינו מסע מתן נתניהו, שלא הבשיל, בבחירות השלישיות התחלנו מסע מתן עם נתניהו, בני גנץ ביקש להיות יושב ראש הכנסת בזמן המסע ומתן, כי היה צריך למות יושב ראש כנסת. אבל הוא לא היה מוכן שנתניהו יהיה ראש ממשלה. הוא לא, הוא היה במסע ומתן, וביום שקבע בעצם המסע ומתן. אבל במסע ומתן, הוא היה מוכן להיכנס עם, בוא לא נשכח שנתניהו הגיע בעמדת חולשה בסיבוב השני. אני לא רוצה להזכיר לך את אותו נאום שהוא נתן במרכז הירידים ב3:30 לפנות בוקר מול 100 איש. שהוא לא האמין שהוא הגיע למצב הזה. אז בואו, הוא היה בעמדת חולשה, כשבני גנץ היה בעמדת חוזקה. אבל הוא עשה במסע ומתן לא כדי שהוא יהיה ראש ממשלה. היינו במסע ומתן, ויש עתיד, עזבו אותנו באמצע המסע ומתן. מסע ומתן מסתיים כשהוא מסתיים, לא באמצע. ויש עתיד, עזבו אותנו באמצע המסע ומתן, בגלל שבני גנץ ביקש להיות יושב ראש כנסת זמני, עד שימוצא המסע ומתן הזה. הרי אם מסע ומתן היה מגיע לדד אנד, ויש עתיד אמרו, המסע ומתן לא מקובל עלינו, ובני גנץ היה אומר, בסדר, אני הבנתי, לא הולכים על הדבר הזה. מה היה קורה? היינו מחליפים יושב ראש כנסת, היינו עושים מה שרוצים, ממשיכים קדימה. לא אפשרו לנו, השאירו אותנו לבד בחזית, וברגע ההוא, בני גנץ קיבל החלטה, והוא קיבל החלטה מנהיגותית, קשה, לא פשוטה, אני מבין את האכזבה, אני מבין את הקושי. זה לא רק להבין את האכזבה. תקשיב, אני רואה, נגיד עכשיו, בתוך כדי שאנחנו מדברים, אני רואה את התגובות של הצופים שלנו, זה לא רק אכזבה. אם אתה תקרא אותם, אולי תרצה לברוח מהאולפן, אולי עדיף שזה לא יקרה. אבל אני אגיד לך, מה, אני רואה את התגובות של הצופים, והצופים בלשון המעטה לא מאמינים לכם. לא מאמינים לכם, ואז זה מחזיר אותי לתחילת הדיון. למה אתה חושב שבעצם גדעון סער מקבל את כל מה שהוא מקבל, ולמה אתה חושב שהמנדטים שחנו אצל בנט יעברו לסער או למי שבא ומדבר תכלס, לבוא ולהגיד, אתה יודע, רואים את גדעון סער בא מאוד מוכן לרעיונות שהוא הגיע אליהם, ולראות את בני גנץ יושב ואומר לאילנה דיין, זו הייתה אמת נכונה לשעתה. אתה בעצם אומר לבוחרים שלך, אני חרטטתי אתכם. לא. אני חרטטתי אתכם, אני אמרתי לכם מה שאתם רוצים לשמוע, וזה היה האמת נכונה לשעתה, וזה נגמר. לא. מכיוון שאנחנו האמנו ועדיין מאמינים בעקרונות שלנו. לא זנחנו את עקרונותינו. אנחנו מאמינים עדיין שראש ממשלה לא ראוי שיהיה כתב אישום. אנחנו מאמינים שאם הייתה אפשרות אחרת, הראשונים לבחור את האפשרות, את האפשרות הזאת היה, אנחנו הרי היינו רוצים שבני גנץ יהיה ראש ממשלה לאורך כל הקדנציה. אני חושב שאני נהנה לשבת עם הליכוד באותה ממשלה, רציתי לממש את תפיסת עולמי באופן מלא. לא קיבלנו 61 מנדטים, קיבלנו 33 מנדטים כחול לבן. אנחנו לא הרוב בכנסת, היינו צריכים לעשות קואליציה, לא היה רוב ממשלה אחרת, ולכן צריך להתכתב עם המציאות הפוליטית, הפוליטיקה היא אמנות האפשר. אני הייתי שמח אם במערכת הבחירות הקרובה ככל שתהיה, השיח יהיה השיח של עקרונות. שיח של דרך, ולא שיח של כן ביבי או לא ביבי. תשבו איתו או לא תשבו איתו. בארצות הברית... אתה לא מבקש את זה. כן, תשבו, הרי כל הסיפור שפה קורה, כל ההפגנות, כל מה שקורה, זה שאנשים אומרים, אנחנו לא רוצים ראש ממשלה שמואשם בשחיתות. גם אנחנו לא. אבל אתה לא יכול לבוא ולהגיד, אני, כאילו, את בקשו ממני להגיד אם אני יושב איתו או לא יושב איתו. לא, אני אין לי בעיה שישאלו אותי, ואני גם אשיב על זה גם כל הזמן, אבל אני רק אומר שהשיח גם צריך להיות שיח ערכי. נכון, מסכימה איתך. הבחירות הברית היו בחירות על מלא נושאים חשובים. ואנחנו מתכנסים בסוף על איש שגם אני חושב שהוא חייב ללכת הביתה, הוא חייב לשחרר את ישראל, הוא חייב להניח לנו מה שנקרא בלשון הזאת, כי הוא מנהל את ענייניו, הוא מנהל את ענייני המדינה לפי ענייניו האישיים, לפי המשפט שלו, לפי האינטרסים האישיים שלו, כל הדברים האלו. ולכן אנחנו היינו שמחים עם בני גנץ היה ראש ממשלה היום, היינו שמחים לראות אלטרנטיבה שלטונית אחרת, אבל בהינתן ואלה תוצאות הבחירות, ואם רוצים לכבד באמת את רצון העם כפי שהתכנס בכנסת, זו המציאות. עכשיו, את מכבדים את רצון העם או לא? זה הרכב הכנסת, זה מה שהעם בחר, תאהבי את זה או לא תאהבי את זה. אם הדבר הזה צריך להתמודד, אם הרכב הכנסת המורכב הזה, צריך להתמודד. זה לא מה שהעם בחר, אבל בסדר. אנחנו, זה מה שיצא. זה מה שיצא, זה מה שהחלטתם. לא, זה מה שאתם החלטתם. העם בחר את נבחריו. העם בחר מיליון, בוא נגיד מיליון 100 בחרו ככה, מיליון 100 בחרו ככה, ואתם החלטתם לעשות מישמש, וזה לא מה שהעם בחר. יש רוב בכנסת לרק לא ביבי. יש רוב בכנסת לרק לא ביבי. העניין הוא שהרוב הזה לא מגיע לכדי הבנה להקים ממשלה חלופית. למה? כי
האוזר ואינדל לא מוכן למשותפת, כי בנט לא מוכן למשותפת, וכל מיני קונסטלציות כאלה. בסוף הערבים, ואני אגיד לך גם, אתה יודע מה, אתה אומר לי המשותפת, המשותפת, ואני אגיד לך איפה זה התחיל בראש ובראשונה. הגמגום בסבב הראשון. אם לא הייתם מגמגמים בסבב הראשון, בכל מה שקשור, בסבב הראשון ובסבב השני, אם לא הייתם מגמגמים בסבב הראשון, גם בכחול לבן, דרך אגב, כולם, כן? כולם, ככולם, כקוקפיט, כולו. אם לא הייתם מגמגמים בלהגיד ערבים, ולהגיד ולהסביר שאין שום בעיה עם הקול של הערבים, ולהבין ולהפנים שאי אפשר לעשות פה חילופי שלטון בלי 20% מהאוכלוסייה שלך, אתה לא יכול לעשות את זה בשום צורה שהיא. אז אולי, אולי, היום היינו בסיטואציה אחרת, אבל ברגע שאתה בעצם התכופפת פעם אחת אחרי האיומים של נתניהו בקמפיינים של הערבים נוערים וביבי או טיבי והמשותפת והתמיכה וכן בתמיכה או לא בתמיכה וכן במשהו אחד, הצבעה אחת או לא בהצבעה אחת. בסוף סיימתם. אני רוצה להגיד לך משהו אחד. במצב שאתה אומר לי, זה מה שהיה. זה לא מה שהיה. אני רוצה להגיד לך משהו אחד ביחס לחברי הכנסת הערבים. אני חושב שהבחירות האלו בכנסת הנוכחית יש שינוי. אגב, גם בחברה הערבית, אבל גם ביחס לנבחרי הציבור הערבים. השינוי החל כבר בסיבוב השני, דרך אגב. השינוי שלי לא הכנסת מתפקדת, אבל אני רואה את זה שם בכנסת. נבחרי הציבור הערביים עוסקים הרבה יותר בנושאים האזרחיים פנימה, הרבה פחות בסוגיות הפלסטיניות וכו', ואני חושב שגם בתוך החברה הערבית יש שינוי. אתה יודעת איפה הייתי זה הכי הרבה? מי עשה את השינוי? אבל בינינו הייתה מי עשה את השינוי בסוף? נוסי אריש. לא, אני לא עשיתי את השינוי, אבל מי עשה את השינוי? בסוף מי שעשה את הסוויץ', עוד הפעם, זה היה נתניהו. זאת אומרת, כי לנתניהו אפשר לסלוח על זה שהוא מסתחבק עם הערבים. ובני גנץ לא היה מספיק חזק כדי להגיד, כן, הערבים הם פרטנר שלי. בין אם הערבים הם אזרחים במדינת ישראל, והם פרטנר שלי. אנחנו עכשיו בקדנציה הזאת, עם כל הביקורת של הממשלה, טיפלנו בנושא של חוק קמיניץ. אני גם רוצה לדבר איתך על חוק השוויון, שנייה, אבל לפני שאנחנו, ואני אתן לך לדבר על העניין הזה, אצלנו גם הצופים שואלים שאלות, ואני רוצה להעביר את הצופים בינתיים. אתם רואים שרץ הסקר שלנו, האם הפוליטיקאי שלנו עונה או לא עונה על השאלות. לא מה אתם רוצים שהוא יענה, בבקשה אני מתחננת, תהיו בוגרים. לא מה אתם רוצים שהוא יענה, האם הוא עונה או לא עונה על השאלות. אני רוצה להגיד ערב טוב לאדם אשכנזי מתל אביב, שלום שלום לך, עורך הדין אשכנזי. אהלן, שלום חבר הכנסת גינזבורג. שומעים אותי? כן, כן, אנחנו שומעים אותך, במה שלך, אדם. לוסי, קודם כל, מזל טוב. תודה רבה. לא רציתי לעלות לשידור כבר כמה חודשים, אז אני מנצל את ההזדמנות. להגיד לך מזל טוב, קודם כל. תודה רבה. שתגדלי אותו בנחת ורק בריאות. אותו. הכי חשוב. אותו, הכי חשוב, מצוין. חבר הכנסת גינזבורג, שלום לך. תראה, קודם כל, הערבים הצילו אותנו במועד ג' ואני אומר את זה כי זה מתקשר לשאלה שאני רוצה לשאול אותך. איימן עודה והרשימה הערבית הצילו אותנו מגוש ימין חזק במועד ג' וכשלוסי אומרת אתם התנערתם הערבים, מועד א' וב' אתם התנערתם, במועד ג' זה כבר היה, ברחתם מהם, כי כשבני גנץ בא ואמר ברעיון, אני לא אזדקק בכלל לרשימה המשותפת, זה אחת הטעויות הגדולות שעשיתם, זו דעתי. ולמה אני אומר את זה? כי השאלה שלי היא לא שאלה ממקום מטריס, היא שאלה ממקום כאוב, כי אני מהאנשים שנלחמו בשבילכם, מועד ב' וג' עם החולצה שלכם, עם מיקרופון, כדי להביא אנשים להצביע לכם. ואני כן, כמו הרבה מאוד אנשים, מרגיש נפגד, אבל אני כן רוצה לשאול אותך, הפקתם לקחים? היום, עם יד על הלב, כשאתם יושבים ביניכם לבין עצמכם בישיבות צייה, הפקתם לקחים? גם לגבי הרשימה הערבית, גם לגבי כל מיני ימנים שספק כמה המסירות שלהם להחלפת נתניהו קיימת. זו השאלה שלי. תודה. אז שאלה מורכבת. אני אומר, כמו שאמרת, אנחנו משתפים פעולה עם הרשימה המשותפת בהרבה מאוד חקיקה בכנסת, וקודם ציינתי את חוק קמיניץ, איך שאבי ניסנקורן במהלך מנהלי של משרד המשפטים, בא ותיקן עוולה שקיימת וקושי רב בתוך אוכלוסייה הערבים, בדרוזים ו... בכל היישובים האלו לא מוסדרים, איך אפשר בכל זאת להסדיר אותם ואת כל החרגות בנייה, ותיקנו להם דבר שהיה מאוד מאוד חשוב להם, זה לא היה קורה בלי כחול לבן. ויש לנו שיתוף פעולה מסוים, בנושאים מסוימים מהרשימה המשותפת, אני מדבר איתם כל הזמן, גם מתוקף תפקידי, מתפקידי השונים, ואני חושב שההנהגה של הרשימה המשותפת היא הנהגה לגיטימית, אני מסתייג מחלק מהתפיסות עולם שלהם, אין לי
שום שיג ושיח כמעט עם תפיסת העולם של בלד. אני אומר את זה באופן ברור, אני גם דיברתי עם חלקם. אני חושבת שגם לחלק גדול מהאוכלוסייה הערבית בישראל אין שיג ושיח. אבל אני חושב שבכל הנוגע ל... ובסוף, דרך אגב, הם המליצו גם על בני גנץ. מאחוז, אני לא. להזכירך. מאחוז, אני... בלד, שזה בלד, אותו בן אדם שבא וספר גופות בקמפיין שלו, בקמפיין הראשון שלו, בסוף בלד, שגם אני מסתייגת מהם לחלוטין, הלכו והמליצו על גנץ. אני לא, אני, אלף אגיד, אני יודע להם על זה, ודבר שני, גם צריך להיות מה אלטרנטיבה, על מי הם המליצו, על נתניהו. לכן, בוא, לא צריך להיות כל כך תהרן בהקשר הזה. יש שם שתי אפשרויות, או נתניהו, או גנץ, ברור ממה, מה יותר נכון מבחינתם. אז לגבי זה, אנחנו בעד מתן שוויון לכל אזרחי המדינה, כפי נדבר בחוק השוויון. חוק השוויון שדברת כאן. ואני חושב שכל אזרחי המדינה צריכים להיות שווים. אני חושב שמה שהולך ביישובים הערביים הוא שעורייתי. הרבה מאוד נושאים שקשורים לחברה הערבית צריכים לקבל שינוי מדיניות מוחלט בכל הנוגע לזה. ובכל הקטע הזה אין לי ויכוח עם המנהגה הערבית. יש לי ויכוח עמוק לגבי התפיסה, על זהות המדינה, על גבולותיה ועל היחסים שלנו עם הפלסטינאים. וביחס להפקת לקחים, אנחנו לקראת הבחירות הבאות, אני מניח שבני גנץ, עכשיו שאנחנו כחול לבן, בלי מפלגות נוספות, הוא ירכיב ברשימה, כפי שהוא ימצא לנכון, עם כל הפקת הלקחים, גם אנחנו כולנו חדשים בפוליטיקה הארצית, ואני מניח שגם בני גנץ יפיק לקחים בהקשר הזה. חוק השוויון שהצלחתם כן לעשות ולעשות מעשה ולהעביר אותו, זה אחד, בעצם זה שינוי מהותי של חוק לאום, זה של חוק הלאום, או בעצם לעשות תוספת על חוק הלאום, תנסה להסביר. מה שאנחנו בעצם עושים, משאירים את חוק הלאום איכשהו. אנחנו לקחנו את חוק כבוד האדם וחירותו, והוספנו משפט מאוד מאוד פשוט וכמעט טריוויאלי. כל אזרחי ישראל שווים, לא פוגעים בזכויות הפרט של שום אדם מחמת דת, גזע ומין. מאוד פשוט, משפט שכאילו נראה טריוויאלי במדינה דמוקרטית, אבל הוא לא מצוי בספר החוקים. אולי היה בחוק השם, נכון. ואנחנו חושבים שהגיעה העת לעגן אותו שם. אני שמח מאוד שצריכנו להעביר את זה בקריאה טרומית. אני מחר אכנס ועד כנסת כדי להקים ועדה מיוחדת, כדי שתדון בחוק הזה, כדי להביא אותו לכדי קריאה ראשונה, שנייה ושלישית. יש לנו התנגדות מאוד גדולה מצד החרדים והליכוד, וגם מצד סיעות נוספות. אני מקווה... מאיפה מגיעה ההתנגדות של החרדים דרך אגב? גם אני התפלאתי ושאלתי אותם, כי אני מדבר איתם על הכל, גם על הדברים שמעולם לא דיברו עליהם, הם מדברים איתי על הרבה מאוד דברים שהם לפעמים לא יודעים איך לאכול אותי, אבל הם מדברים. והפחד שלהם הוא בתוך כל הסוגיה של סוגיה הגיוס... סוגיה להטאבית? לא, הגיוס, אוקיי. הנישואים, גם הסיפור הלהט"בי, כל הסוגיה הזאת, זה, אבל בעיקר הנושא של גיוס והנישואים, זה מבחינתם פרימה של הזהות היהודית בישראל, ופגיעה בעולמה של תורה, מבחינתם. אני כמובן לא רואה את זה כך, אני חושב שיש בה ערך השוויון, אגב, המדינה פועלת על פי ערך השוויון, בתי המשפט פוסקים על פי ערך השוויון, זה פשוט לא מעוגן בחוק. אנחנו נותנים לבתי המשפט עוד כלי לפרשנות, אבל בסוף, כל המדינה מתנהלת על פי עקרון השוויון. אם מישהו יפלה איפשהו ברחוב, כולנו נזעק הרי, כי שוויון זה משהו מאוד מאוד אינרנטי במשטר דמוקרטי, אבל חשוב שיהיה עוגן. ואני מקווה שגם הם יבינו שהשוויון גם טוב להם, כי גם אותם אסור להפלות. ואסור להפלות שום אדם, לא משנה מה דעתו, אמונתו, גזעו, נטייתו המינית ומינו. כן, ומי כמוך יודע את זה, ומי כמוך מכיר את זה באופן אישי, שלא לשכוח שאתה עשית היסטוריה, גם כשהתמנית בזמנו לראש עיריית רעננה, שזה לכשעצמו היה גם גאווה גדולה וגם הישג עצום. הייתי רוצה עוד לשאול אותך עוד הרבה מאוד דברים, גם על האמירה של אמיר אוחנה והבן זוג שלו לגבי הקהילה הלהט"בית, אבל נשאיר את זה... להזדמנות אחרת. אני אשמח לשאול שוב, מאוד נהניתי. תודה רבה. קודם כל, תודה רבה, איתן, שהגעת ממש לא ברור מאליו, ותודה רבה גם על זה שענית על השאלות. אני לא בטוחה שהצופים שלנו יחשבו שאתה ענית על השאלות, אבל... באמת? בוא נראה, תראה, הצופים שלנו מונעים רגשית. הצופים שלנו מאוד רגשיים. אני ממש עניתי על כל דבר הכי קשה. גם כלפיי הם רגשיים, זה בסדר גמור. אל תיקח את זה אישי, גם כלפיי, הם יותר הורמונליים ממני, הכל בסדר. בוא נראה, האם אתם חושבים ש חבר הכנסת איתן גינזבורג ענה או לא ענה?
59% חושבים שענית, אני חשבתי שיהיה יותר גרוע. 59% חושבים שענית על השאלות, 41% חושבים שלא ענית. בהתחשב במצב הפוליטי, אני חושב שזה תוצאות יפות. היו תוצאות יותר חמורות לאנשים של כחול לבן שהגיעו לפה. השתדלתי להיות אותנטי ואמיתי, אבל... לא, אני יכולה להגיד לך שהיו תוצאות יותר חמורות לאנשים של כחול לבן שהגיעו לפה. אני חושבת שיצאת בכבוד. תודה רבה לך, חבר הכנסת גינזבורג. אנחנו לצופים. תודה. במזל טוב, לוסי. תודה רבה, תודה רבה לך.